פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש. בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן. השתבח שמו לעד. עיר התקווה, עיר שתצא ממנה עוד הרבה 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 תקווה בעזרת השם. הגענו לכאן, השתבח שמו לעד, אנחנו נמצאים ממש בעיצומם של תשעת הימים לפני היום הקדוש שלנו, שאומרים רבותינו המקובלים שזה אחד הימים הקדושים לעם ישראל, שבימים האלה אפשר לתפוס את הקדושה בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, שנאמר כל רודפיה השיגוה בין המצרים. זה פסוק בתוך מגילת איכה, שכל מי שרוצה לרדוף אחרי הקדושה, מתי הוא יכול לתפוס אותה? כל רודפיה השיגוה מתי? בבין המצרים. שזה הימים האלה, הקדושים האלה. אנחנו נמצאים היום ביום שהוא קדוש מאוד מאוד לעם היהודי. יום ש ככה יצא, ולא סתם הוא יצא ככה. יום הילולה דצדיקיה, יום ההילולה של הצדיק הגדול, הארי הקדוש, שנפטר באי באב, שזה היום. אני יודע שיש הרבה אנשים שנסעו אליו, עשו הילולה היום, עשו איזה סעודה, עשו גם אתמול, אבל אני רוצה היום לדבר על איזושהי נקודה שהשתבח שם הולד. אני יודע שיש הרבה אנשים שנוסעים לארי הקדוש וטובלים אצלו ועושים את ההילולה שזה היום, אבל לא הרבה אנשים יודעים למה הוא נפטר. למה דווקא זה היום, זה היום ההילולה שלו, ומה הסיבה שככה עזב אותנו, אומרים, הארי החי, לא הארי ז"ל, הארי החי, למה הוא עזב אותנו? מה היה לארי הקדוש דווקא ביום הזה להיפטר מן העולם? ולמה? שאני שאלתי את האנשים במשך השבוע, בראשון, בשני וגם היום, האם אתה יודע למה הארי הקדוש הוא נפטר? האם שאלת את עצמך איך הוא נפטר ולמה? אז באמת ש מי שענה לנו למה הוא נפטר זה המערכו. המערכו זה התלמיד שלו, רבי חיים ויטל. הוא כתב את ספר שפחי הארי, חוץ מאת השמונה שערים שהוא כתב בשם הרב שלו, הוא גם כתב לנו את ספר שפחי הארי, שבו הוא מספר כל מיני מעשיות וסיפורים, ובסוף הספר הוא מספר למה הרב שלו, הרב הקדוש שלו, למה הרב שלו נפטר. מספר המערכו שיום אחד הארי הקדוש, שהוא כותב עליו בהקדמה לעץ חיים, שהארי הקדוש ידע את כל התורה כולה, היה בקי בתורה, בכתובים, במשנה, בגמרא, ידע את הכל בעל פה, ידע שיחת עופות, מה העוף אומר לעוף השני, ידע שיחת קלים, ידע את כל הגלגולים של האדם שהיה מסתכל עליו, היה כמובן שהוא יודע את סוד הגלגל, היה יודע על הבן אדם דברים, מי הוא היה גם בגלגולים הקודמים, ומה התיקון שלו שהוא הגיע לכאן היום. זה היה הארי הקדוש. והוא אמר למערכו, דע לך, אני באתי לפה לעולם הזה רק בשבילך, להעביר לך את התורה שלי אליך, שאתה תכתוב אותה, ותעביר את זה לכל הדורות, תורת הקבלה. והיה יום אחד, ככה אומר המערכו, היה יום אחד שישבו כל החברים בלימוד תורה של קדושה ותארה, אומר המערכו, שלא היה לימוד כזה אפילו מימי רשב"י. שהארי הקדוש גילה להם סודות ביום הזה, שלא היה מאז ומעולם, לא לרבותינו הראשונים, לא לתנאים, לאף אחד. ואומר המערכו, היה קטרוג מאוד גדול של השטן על היום הזה. והם למדו במשך כמה חודשים תורה. אמר להם הארי הקדוש, כל אחד יביא את המשפחה שלו, והם ידורו אחד ליד השני, כל אחד במקום שלו. אמר להם, אני רק מבקש ממכם איזה משהו אחד, תשמרו על מעלת השלום. אמר להם, רבנו, אנחנו מחליט. אני יודע, אני רק מבקש ממכם. אומר המערכו, והיה יום אחד שישבנו ולמדנו, והיה קטטה בין אנשים, אנשים של אותם
הגורי הארי שלמדו, היה קטטה ביניהם, בין אנשים, ובא אליהם הארי הקדוש ועשה ביניהם שלום, בין אנשים, שאחרי זה זה התגלגל גם לבעלים שלהם, ונהיה בלגן, ונהיה מחלוקת מאוד גדולה, ואמר להם, אם עוד פעם אחת אתם תריבו, תדעו לכם, הנה אני מקריא את הלשון שלו, דעו לכם, שמרה תהיה באחרונה. והם לא השגיחו בו בארי הקדוש. ואחרי כמה חודשים, לא עבר מהסליחה כמה ימים, ואמר, ואנשים בלי דעת, הסיתו לבעליהם, ונפלה קטטה שוב בין החברים. בין החברים זה בין התלמידי חכמים. ונפלה קטטה שוב, אומר הארי הקדוש. ולא השגיחו בדברי הארי הקודמים, שאמר להם, עשו שלום, אל תעשו מלחמה. ואמר הארי הקדוש, דעו לכם, שהיום בתפילת ערבית של ליל שבת, נגלה אליי השטן, ואמר לי את הפסוק הבא, שעד היום, ככה אמר, עד היום לא יכל השטן לקטרג עליהם, לא יכל. למה? כי היה ביניהם אהבה ושלום. אמר להם, אמר לו השטן, גם אתם, גם מלככם תיספו, ואז ניתנה לשטן רשות לקחת אותי. אמר להם, תדעו לכם שכל פעם שהייתה ביניכם אהבה ואחווה ושלום, השטן לא יכל לגעת בי. אבל ברגע שהגברתם את המחלוקת, ניתנה רשות מהשמיים לקחת אותי. אתם יודעים באיזה ימים אנחנו נמצאים היום? בימים של להרבות אהבת חינם. הארי הקדוש נפטר בימים של להרבות אהבת חינם. למה? בגלל שבימיו הוא הסתלק מאיתנו בגלל המחלוקת. שהיה בין מי? בין התלמידים שלו. האישה הסיתה את בעלה והבעל רב עם מי? עם החבר שלו? נהיה המחלוקת, הארי הסתלק מן העולם. ואמר להם, כל עוד למדנו תורה והייתה אחווה ושלום בינינו, אף אחד לא יכול לגעת בנו. אבל ברגע שנהייתה מחלוקת, נסתלק הארי הקדוש מן העולם. אתם יודעים, אני שמעתי על הרבה אנשים עושים הילולה, אשריהם ואשרי חלקם. הילולה זה דבר ענק. אבל אתה עושה הילולה לארי הקדוש, אתה לא מדבר עם שלושת האחים שלך. אתה עושה הילולה לארי הקדוש, אתה מסוכסך עם השותף שלך. אתה עושה הילולה לארי הקדוש, אתה מלכלך על כל העולם. ואתה לא יודע שהארי הקדוש עזב את העולם, למה? בגלל מה? בגלל המחלוקת. אין דבר בעולם שהארי הקדוש לא היה רוצה, מה? שיהיה אהבה ואחווה בין התלמידים שלו. שכל עוד זה היה קיים, כל עוד זה היה קיים, השטן לא יכל לקטרג אפילו לא על משהו אחד, כלום. יכול ללמוד תורה בשקט, למה הייתה אחווה? היה שלום. אומרת התורה, בימי אחאב היה מלך רשע בישראל, שהיה מחטיא את עם ישראל בעבודה זרה, וכולם היו מנצחים במלחמות. עם ישראל יוצא למלחמה ומנצח. למה מנצח? כי עם ישראל היה באותו הזמן מאוחד. לא היה ביניהם שנאה, לא היה ביניהם תחרות, לא הייתה ביניהם קינה. הייתה בהם אהבה, אחווה, שלום, רעות. ניצחו בכל המלחמות. אפילו שמה הם היו עושים? אפילו שהם היו עובדים עבודה זרה. יש אנשים, איפה היינו, באיזה שיעור זה היה בפעם האחרונה, שב גם אצלכם בפתח תקווה זה היה, אמר לי איזה מישהו, דע לך, כל שבת אצלנו בבית כנסת יש מלחמות. אין שבת בין מלחמות. אומר הארי הקדוש, תדע לך, שבית כנסת שרבים בו ויש בו מחלוקת, הרי זה בית עבודה זרה ממש. זה כבר אין בו קדושת בית כנסת. מעבירים את קדושת השכינה, מכניסים בתוכה את קדושת הסיטרה אחרה. ככה אומר הארי הקדוש. אמרתי לו, פלוני, אל תתפלל שם. אבל רבנו, אין לי בית כנסת. תפלל יחיד. מה, ככה? ככה! למה? איפה שיש מחלוקת, הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. ואומרת המשנה, רבי דוסא בן ארקינס אומר, במשנה באבות,
וישיבת בתי כנסיות של עמי ארצות מוציאים את האדם מן העולם. מקצרים את הימים של האדם. מה זה, אתה בא להתפלל את הרב עם אנשים? הייתי באיזה שבת אחד. זה היה לפני שנה, במנחה גדולה. החזן שם עוד שנייה רב עם מישהו ידיים בבית כנסת. עוד רגע. מה, אתה משוגע? אתה בא לבית השם, אתה רב? אתה הולך מכות, אתה מקלל, מחלוקת? אומר כף החיים, תקשיבו רבותיי, זה משהו, זה יסוד. זה יסוד, יסוד שצריך כל בן אדם שבא לבית כנסת לדעת אותו. יסוד. אומר כף החיים, יש הפטרה בבית כנסת עכשיו, יש מפטיר. שניהם של אבא, אבא שלו ואבא שלו. שני מתפללים, אבא ואבא. אומר כף החיים, זה אומר 400, זה אומר 600. זה אומר 800, זה אומר 1,000. מה, זה אומר יש לי אזכרה היום, וזה אומר יש לי אזכרה היום. זה אומר 1,000, זה אומר 2,000. אומר כף החיים, תדעו לכם. נכון, מובא במדרש, מובא בפוסקים, שמי שעולה להפטרה, זה נחת רוח גדולה מאוד לנפטר. מאוד גדולה. אומר כף החיים, ומי שביטר מביניהם למען השלום, זה נחת רוח שאי אפשר לשער. יותר גדולה למי? לנפטר. תעלה, תעלה צדיק, תעלה. הרי למה אתה עולה להפטרה? לעשות נחת רוח, נכון? הנחת רוח שבן אדם ויתר למען השלום, למען החבר שלו שהוא יקרא את ההפטרה, אומר כף החיים, ודע לך שאין נחת רוח לנפטר יותר מזה שוויתרת למען השלום. אין. אך, אני אומר לכם, יש הרבה, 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 לצערי הרב, הרבה, לא מעט, לא מעט מחלוקות, לפעמים גם בכביש. יום אחד אני נוסע ככה בכבישי איילון, יודע שאורי אוהב שאני מספר את זה. נוסע בכבישי איילון יום אחד, והראש שלי לא היה במקום, לא היה בזה. נסעתי ולא שמתי לב, בלי כוונה, נכנסתי ככה, בטעות, השם עדי בטעות. חתכתי מישהו, אורי התעצבן עליי, וואי, וואי, וואי. אני אומר לכם, ראיתי את האשן שלו יוצא מהאוזניים. אני אומר לו ככה, סליחה, מכילה, ככה, סליחה, סליחה, אני אעשה לו סליחה, ככה. הוא עושה לי, פתחתי את החלון, הוא מוציא טלפון, נותן לי תמונה, טק. אמר, תסתכל, עוד שעה בפייסבוק, תסתכל. אני צועק לו, אין לי בכלל פייסבוק. והוא עוד יותר התעצבן עליי. עוד יותר לקח את זה. אין לי פייסבוק. היום אתה רוצה לקרוא מישהו? זהו, אתה מעלה את התמונה שלו, עם הזה שלו, וכותב עליו איזה 4 מילים, ונגמר הסיפור. וחוץ מזה שאין לך גם חלק לעולם הבא. כי כל המלבים לחברו ברבים, אומר את הגמרא במסכת מכות. אין לו חלק לעולם הבא. יצאתי במוצ"ש מהבית כנסת אצלנו. עכשיו זה לוקח זמן עד שאני מגיע הביתה, אז כבר יצא רבנו תם, יצא כל הדעות כבר יצאו, השתבח שמולד. יצא, אז אנשים כבר התחילו לנסוע על יד הבית שלי. אני רואה שני אנשים, אחד הוא צופר לו, הוא חוסם לו את הכניסה. אני נותן לו לעבור. במקום שיגיד לו, תודה אחי, רים לו את היד, תודה גבר, תודה רבה. למה אתה חוסם פה? בסדר נשמה, עזזתי. טוב, יאללה, סע, סע. הוא רק אמר לו, סע, סע. יצא מהאוטו אליו. באתי אליו, רבותיי, תשעת הימים. תשעת הימים רבינו דופק לו את השקפות עכשיו, תזוז, הוא אומר לי. תזוז! לא, בבקשה ממך, אני פה עם הילדים. תמונה לא יפה. תעשה מצווה, בבקשה. לא. תזוז, אני אומר לך! אין, אנשים לא רואים בעיניים. אמרתי לבחור הרוסה, עזוב אותך. לא, מה אומר לי ססה? שמה, מה לך ססה? מה, הוא כלל את אמא שלך? סה, הכל טוב, סה, יום שבת, סה. עכשיו נחרב בית המקדש, אני אומר לו, עזוב אותך! על שנאת חינם, מה אתה עושה? שימו לב, כל המכות וכל הדברים, זה, כל האנשים, איך אומר הרב שלנו, כל האנשים שיושבים בכלא זה על מה? על כסף וכבוד. פגעת לו במה? בכבוד. נו, אז הוא אמר לך, ססה, מה קרה?
שבוע שעבר, מישהי שואלת אותי בסוף השיעור, רבנו, שבוע הבא לא אוכלים בשר, נכון? נכון, לא אוכלים בשר. כן? או, יופי, אני מקפידה בזה מאוד. אמרתי לה, אני מקווה שאת את מקפידה גם לא לאכול בשר של בני אדם. אומרת לי, מה? מה, אני קניבלית? היא לא, לא בשר כזה. לילוס, לילוס בני אדם. רבנו, אני לא קניבלית. אני יודע שאת לא קניבלית. לא הבנת למה אני מתכוון. אומרת לי, לא, תסביר לי. אמרתי לה, זה שאת לא אוכלת בשר בגלל מנהג תשעה ימים, בגלל כל המנהג של מה? של בין המצרים ותשעת הימים והאבלות ושבוע של אוכל בו וכולי, זה יפה, זה טוב, אבל למה אנחנו עושים את זה? אומרת לי, למה? אני יודעת שנחרב בית המקדש. אמרתי לה, נחרב בית המקדש, נכון, אבל למה הוא נחרב? אומרת לי, שנאת חינם? אמרתי לה, נכון! תשדלי גם בשבוע הזה לא לדבר לשון הרע, רכילות, צהוב, ירוק, מה שאת רוצה. זה שאת אוכלת בשר אשרייך. אבל גם מה? גם חס ושלום. אל תאכלי, אל תאכלי בשר של בני אדם. אל תרבו חס ושלום, אני אומר לכם. גם בין איש לאשתו. אולי זה כמעט הכי חשוב מכולם. מחלוקת, אומרת הגמרא, מחלוקת זה חלק מת. אותיות של חלק מת. רבי מאיר, בעל הנס, היה לו חשוב מאוד מאוד השלום בית בין איש לאשתו. אולי הכי חשוב מכולם. שהיה איש נאמן, אומרת הגמרא. רבי מאיר, בעל הנס, אתם לא מאמינים, המדרש במשלי אומר שרבי מאיר, בעל הנס, הלך לעשות שבתות אצל זוגות בבית. למה? הם רואים את הרב, אז לא נעים לריב. היו שהיה ישן אצלהם בבית. רואים את הרב, עובר את השבת, הם לא רבו. איזה יופי, אני רואה שלא רבתם. כן, הרב, זהו, מהיום אני מחווה את אשתי, מהיום אני זה. לא יודעים, לא יודעים אנשים. מחלוקת, אומרת הגמרא, מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, אין סופה להתקיים. מחלוקת שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. למה? יש מחלוקת ידועה, כולם יודעים אותה. מחלוקת שמיים ומחלוקת הלל. הלל ושמיים, שני הדעות כתובות איפה? בגמרא. גם דעת הלל, שהיא להלכה, וגם דעת שמיים. אומרת הגמרא, למה? למה דעת שמיים גם כתובה? אם היא לא נפסקה להלכה, תוזיז אותה הצידה. לא, כי זה המחלוקת שהיא לשם שמיים. ומחלוקת שהיא לא לשם שמיים, אומרת הגמרא, זה מחלוקת קורח ועדתו, לא מחלוקת קורח ומשה, מחלוקת קורח ועדתו. תראו, חס ושלום, אני לא בא להפחיד אף אחד, מי שהכיר, הוא יודע שאני לא בעניין של הפחדות. אבל יש שני רשי, שרשי הוא לא מרבותינו המקובלים. רשי הוא לא מהמפחידים, רשי מביא פשוטן של דברים. ככה הוא כתב על עצמו. ולא באתי לבאר אלא פשוטם של דברים. יש שני פירושי רשי בתורה, פרשת נוח ופרשת קורח, שהם שני פירושים, אני אומר לכם, שאני קראתי את זה, אני נבלתי. במחלוקת קורח רשי כותב, ויעלו מעל משכן קורח, משה רבנו, קם לעשות שלום. יום לפני שכולם נופלים לבור. לאן הוא הולך? לא, אתה אומר טוב עם קורח, אני אין לי מה לדבר, בוא נלך לאן? למפלגה. למי? לדותן ואבירם. הם שני השותפים של קורח. בא אליהם, עד לאוהל, לא רק הוא בא. ראו אהרון ובניו שמשה הולך לעשות מה? שלום, באו איתו. ראו הסקנים, שהלכו כולם לעשות שלום, הלכו איתם. ראו כל עם ישראל שהלכו ביחד, כולם באו איתו. עם משה רבנו, עם גדול הדור, עם מלך של ישראל. עומד בפתח של האוהל שלהם. אמר להם, דותן, אבירם, תקשיבו, אנחנו עברנו תלאות במצרים. בוא נעשה שלום. נתן להם את היד. תראו מה התורה כותבת. ויעלו מעל משכן קורח. דותן ואבירם מסביב.
ודותן ואבירם יצאו ניצבים בגאווה. פתח אוהליהם, ונשיהם ובניהם וטפם. אומרת התורה, שאבירם ודותן ואבירם עמדו בפתח האוהל, מי עמד איתם? הנשים שלהם, הילדים שלהם. ומה אמרו? אין שלום! אין שלום לרשעים! משה רבנו חד ושלום? הוא רשע? אין שלום! אנחנו עם קורח! עמד משה רבנו, הסתובב ואמר, סורו סורו נא מאוהלי הרשעים האלה, פן תיסו בכל חטאותם. תקשיבו מה רש"י כותב. רש"י כותב, ונשיהם ובניהם וטפם. אומר רש"י, בואו ראה כמה קשה המחלוקת, שהרי בית דין של מטה, של פה אצלנו, לא מעניש עד גיל 13. בית דין, אתה בא אליו עם ילד, הוא לא מעניש אותו עד שהוא מגיע לגיל 13. ובית דין של מעלה הם רחמנים הרבה יותר. עד גיל 20 הם לא מענישים. ובמחלוקת קורח, אפילו יונקי שדיים ננשו, תינוקות, שלא חטאו, שנאמר הם ונשיהם ובניהם וטפם. בוא תראה כמה קשה המחלוקת. שהשטן לא מבדיל בין ילד קטן לילד גדול, את כולם הוא לוקח. אני אומר לכם, זה התורה הזאת שלנו, מי שקורא אותה, מי שלומד אותה, ירדוף אחרי השלום, תמיד. כל ישראל בכו את הארון. כל ישראל היו בוכים את הארון, כולם. למה היה רודף שלום? ועל משה רבנו זה לא נכתב ככה. רק על הארון, למה היה אוהב שלום? רודף שלום. יש בתורה שלנו לא מעט ספר במדבר, גם ספר בראשית, לא מעט מחלוקות. יש אבל כמה דברים שהקדוש ברוך הוא בעצמו כתב אותם, שהוא חילק להרבה אנשים תארים בכל התורה שלנו. הוא אמר על משה רבנו שהוא ענב, הוא אמר שהאדם הראשון זה יציר כפיו. זה תורה שלנו, זה לא סתם הקדוש ברוך הוא, לא קורא לכל אחד סתם בשם שלו. ואומרת התורה שלנו שיש אחד שהקדוש ברוך הוא קרא לו איש מצליח. אומרת התורה, ויהי השם את יוסף ויהי איש מצליח. הוא היה איש מצליח בבית אדוניו. אבל הקדוש ברוך הוא קורא לו איש מצליח. ותמיד אני שאלתי את עצמי, למה דווקא יוסף הצדיק הוא היה איש מצליח? ואיך זה מתקשר לנו לארי הקדוש, אנחנו נראה את זה תכף בסוף. אבל למה דווקא יוסף הצדיק היה איש מצליח? על משה רבנו זה לא נאמר, לאברהם אבינו זה לא נאמר. בתורה שלנו יש, עוד פעם אני אגיד את זה, כדי לחדד את הנושא, לא מעט מחלוקות. בכלל, התורה שלנו התחילה בזה, במחלוקת. אומר רבי נחמן מברסלב, תדעו לכם, שכל תיקון העולם הזה, זה ליישב את המחלוקת, בין מי? בין קין והבל. בין שני האחים האלה שרב. זה היסוד של כל העולם. להרבות שלום בין האחים. ואין מחלוקת לקדוש ברוך הוא יותר מצערת שיש מחלוקת בין האחים. האדם הראשון אומר את התורה עליו שהוא יציר כפיו של השם. אחריו מגיע נוח, נוח הוא איש צדיק, תמים. אבל לא כתוב עליו שהוא היה איש מצליח. אחריו במרוצת הדורות
מגיע אברהם אבינו, איש חסד, איש גבורה, מתגבר על כל היצרים, מתגבר על כל המלכים הרעים. אחריו מגיע יצחק. יצחק הוא פחד יצחק, איש התפילה, עמוד הגבורה. אחריו מגיע יעקב אבינו, הוא עמוד התורה, איש תם, יושב אוהלים, יושב ולומד תורה, זה הייתה הבחינה שלו. אחריו מגיע משה רבנו, שהוא קיבל אחד התארים הכי גדולים שיש. משה רבנו הוא האיש הענב מכל האדם אשר פני האדמה. לא היה אחד כמוהו ענב. אחריו מגיע מי? דוד המלך. דוד המלך היה חסיד, פרוש, צדיק, הכל היה עליו. שם אהב את דוד מאוד, אפילו שהוא יסר אותו הרבה שנים. אבל הוא אהב את דוד מאוד. שלמה המלך, האיש הכי חכם מכל האדם. אבל רק אחד היה נקרא איש מצליח. מי זה היה? יוסף הצדיק. למה הוא נקרא איש מצליח? אני אספר לכם. אבל לפני זה אני אקדים איזה סיפור אישי קטן שהיה לי. לפני 3 שנים בערך, באחד מהמוסכים בראשון לציון, הגעתי לטפל באוטו. ובעל המוסך, הוא מכיר אותי, הוא מכיר את המשפחה שלי, יודעים שאנחנו באים מהתחום. אמר לי, עד שיחליפו לך את המנורה, בוא שתה איתי כוס קפה. אמרתי לו, רבנו, תקשיב, יש לי שיעור. אמר לי, לא רבנו, לא בטיח, אתה רבנו, בוא שב איתי כוס קפה, 5 דקות. אמרתי לו, אני לא יכול. 5 דקות, בבקשה. אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר. שבתי איתו 5 דקות, שתינו כוס קפה. ואז הוא מתחיל להראות לי את כל התעודות שלו על הקיר. אמר לי, תראה, פה זכיתי בזה, ופה זכיתי במקום ראשון בסיילנט, ופה זכיתי, ופה יש לי, ופה בוא תראה, ובוא. ספרנו על הקיר, להבדיל כמו מפה, ככה היה לו את התעודות על הקיר. 25 תעודות. משהו, יש לו תואר בזה, תואר בזה. ואז אמרתי לו, פלוני, אני יכול לשאול אותך שאלה? הוא אמר לי, מה? אני יכול לשאול אותך משהו אישי קצת? אמר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי שאלה. איפה הילדים שלך? אז הוא השתתק, הוא לא ענה לי. אמרתי לו, שאלתי משהו לא בסדר, הכל בסדר? הוא אומר לי, לא, הכל טוב. אז תענה לי, איפה הילדים שלך? ואז הוא כזה היסס, אמרתי לו, כמה ילדים יש לך? הוא אמר לי, 3 ילדים. 2 בנים ובת. אמרתי לו, או, אשריך, יפה, נו. איפה הם? אמר לי, תראה, הבן שלי הגדול, זה, לצערי אני אומר את זה, זה אחד מראשי הפשע הכי גדולים בארץ. כאילו, והבן השני, אמר לי, תראה רבנו, לצערי, הוא הולך בעקבותיו. טוב, והבת, יהיה נחת רוח ממנה? אמר לי, תראה, עכשיו היא לא בארץ, שלחתי אותה ללימודי תעודה במדינה שנקראת מסצ'וסטס. זה בארצות הברית שם. אמרתי לו, אני יודע איפה זה. מה היא לומדת? אמר לי, תראה, תואר כמו שלי, BA. אמרתי לו, אה, יפה, נו. שתבח שמולד. היא הודיעה לי ולאמא שלה שחודש הבא היא מתחתנת. הזמינה אותנו לחתונה. אמרתי לה, אה, שיהיה בשעה טובה, יפה. אמר לי, רבנו, היא מתחתנת עם גוי. אמרתי לו, פלוני, בוא אני אשאל אותך שאלה. מה שווה כל התעודות האלה פה על הקיר? והזרע שלך הולך לדיראון עולם. אתם יודעים למה האדם הראשון הוא לא יכול להיות איש מצליח? כי הוא מביא 2 ילדים לעולם, שאחד רוצח את השני. נוח, הוא צדיק, הוא הכל, הוא תמים, אבל הוא לא איש מצליח. למה? כי הוא מביא 3 ילדים לעולם. ואחד מהם פוגע בו. גמרא אומרת, התורה אומרת, מסרס אותו. אחריו מגיע אברהם אבינו, שמביא 2 בנים לעולם. את יצחק ואת ישמעאל. ומה ישמעאל רוצה לעשות ליצחק? לרצוח אותו. רש"י אומר, לתקוע בו חצים, כדי לקחת את הירושה של אברהם. אומרת התורה, אחרי יצחק מגיע יעקב.
יעקב מביא כמה שבטים? כמה? 10 שבטים. ומה הם עושים לאח שלהם? זורקים אותו לבור. אומרת התורה, אחריו מגיע משה רבנו. משה רבנו אומר, מי ממשיך אותי? ריבונו של עולם, אבא שבשמיים. נכון שהילדים שלי ממשיכים אותי? אמר לו, לא. יהושע ממשיך אותך. יהושע? מה? יהושע, למה לא הילדים שלי? אמר לו, אני רואה שמהילדים שלך הולכים לעבוד עבודה זרה. ובאמת, מהצאצאים של גרשום הלכו לעבוד עבודה זרה. ומי שעובד עבודה זרה לא יכול להניג את ישראל. דוד המלך. כתוב עליו בתהילים, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום, בנו. הבן שלו רודף אחריו, רוצה לרצוח אותו. ורק, רק, רק, רק אחד שקראו לו ואי השם את יוסף, ואי איש מצליח. מה זה איש מצליח? אומרת התורה, איש מצליח זה שאחרי 3,000 שנה אנחנו עומדים בקידוש ומברכים את הילדים שלנו. ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מי אלה היו? הבנים של יוסף. שלא הייתה ביניהם מחלוקת מעולם. זה איש מצליח. שיש לו ילדים טובים, שלא רבים על הירושה, וליוסף יש הרבה ירושה. הוא המלך של העולם. אומרת התורה, שיוסף נגלה לאחיו, בפרשה כתוב 8 פעמים ויפק. הוא בכה. אמר מנשה לאפרים, למה אבא בוכה? כל השנים אני רואה את אבא בוכה. אמר לו אפרים, כי האחים שלו מחרו אותו. אמר לו אחי היקר, חיבק אותו ואמר לו, נשבע אני שלעולם לא אעשה לך בכך. לעולם. לעולם לא אמכור אותך, בחיים. וככה עד סוף כל הימים, מברכים עם ישראל עד סוף כל הדורות. לא ישמחה אלוקים כאברהם, יצחק ויעקב. ישמחה אלוקים כמי? כאפרים וכמנשה. למה? לעולם לא רבו. יצאתי מאיזה דרשה, לפני 2 זה היה. אמר לי איזה מישהו, תשמע, מה שדרשת פה עכשיו, תשמע, אני חייב לדבר איתך. מה קרה? אני אומר לו, מה אתה מבוא על כך? לא, רבנו, אתה לא יודע מה אמרת עכשיו. מה קרה? אני אומר לו. אומר לי, אבא שלי נפטר, אנחנו 4 אחים. אחותי עשתה עלינו מהלך בירושה. לא ראינו איזה סעיף? 5 מיליון שקל היא לקחה לנו. 5 מיליון לכולנו. אמרתי לו, ולפי מה שאמרתי לך עכשיו, מה אתה חושב? אומר לי, אני לא יודע, אני רק רוצה שיהיה צדק רבנו. אמרתי לו, תדע לך שיהיה צדק, הקדוש ברוך הוא צדיק השם בכל דרכיו. אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא מקפיד עליו, זה בין האחים, שלא יהיה מחלוקת. כי כל תיקון העולם הזה, זה תיקון בין האחים. ואני אגיד לך, אין משהו, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אין משהו שהקדוש ברוך הוא לא מוחל עליו. בן אדם עשה תשובה, התחרט, וידוי, קבלה לעתיד, אני לא חוזר על זה, השם מוחל. כך אומר הרמב״ם. אתה מתכוון, השם רואה שאתה לא תחזור לזה יותר, הוא מחל לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא עמוס, כה אמר אדוני, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. יש 3 עבירות שהקדוש ברוך הוא שם אותם בסטנדביי. ויש עבירה רביעית שהוא לא מוחל עליה עד היום. אומר השם יתברך, על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים.
שהאחים מכרו את יוסף בשביל כסף וקנו בזה נעליים, אומר השם יתברך, אני לא מוכל על מי שמוכר את אח שלו בשביל כסף. אתם יודעים מה זה? קשה להגיד את זה, שהשם יתברך לא מוכל על משהו? מחלוקת בין האחים שמלווה אותנו עד היום, שהשם יתברך, השם ירחם, לא מוכל. על מה? על מוכרם בכסף, שמכרו את אח שלהם. לא, מכרו אותו. במה? בעבור נעליים. אתם חושבים שלא פגשתי את הבחור הזה עוד פעם אחרי זה? אחרי 7 חודשים? פגשתי אותו עוד פעם. אומר לי, בוא, בוא, רבנו. ראיתי שהוא מחייך. אמרתי לו, תקשיב, בנפול אויביך, אל תשמח. אל תשמח. תיזהר. אומר לי, אני לא שמח, אבל כמו שאמרתי לך, אני שמח שהקדוש ברוך הוא עשה צדק. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תראה, אחותי הצדיקה קיבלה 5 מיליון שקל בירושה. 200,000 שקל היא נתנה לצדקה. צדיקה? אומר לי, צדיקה? אמרתי לו, נו, כמה נשאר? אמרתי לו, 4,800,000. הוא אומר לי, 4,800,000, הבן שלה הפסיד בהימורים על השקל. הקדוש ברוך הוא גילח אותה לגמרי. כי השם יתברך לא מוכל, שאתה מוכר את אח שלך בשביל כסף. על מחלוקת. כמה אתה מדבר עם אנשים. תמחל, תעביר, אל תקפיד. אז הוא אמר לך, תמחל, הקדוש ברוך הוא נקרא מלך עלוב, מלך נעלב. תהיה כמו השם, תמחל, תעביר. אומר הרבי מגרמיזה, יש לנו משיח בן דוד, ויש לנו משיח בן יוסף. ואומר הרבי מגרמיזה, אתה יודע למה יש לנו משיח בן יוסף? איזה זכות זאת שיש גם משיח בן יוסף? למה הוא זכה? אומר הרבי מגרמיזה, בגלל שהוא ויתר לאחים שלו שמכרו אותו, שזרקו אותו לבור, שמכרו אותו למדיינים, למצרים. ככה אומר הרבי מגרמיזה. יצא יוסף הצדיק ולא הקפיד על האחים שלו. ולא אמר, אני אנקום בהם. למרות שהם חשבו שהוא יעשה את זה, האחים. אמר להם, יוסף, מה אני, אלוקים אני? מה אני, אני מחליט מי זה? ככה השם רצה, אמר להם, שתמכרו אותי. אני אומר, מה זה אומר הרבי מגרמיזה? הוא זכה לזה שמה? שיוצא ממנו משיח. בן יוסף. תמחל. תעביר על המידות. אומרת הגמרא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו מה? כל פשעיו. מי שפוגעים בו ומעביר על המידות שלו ולא כועס ולא יוצא ולא מתעצבן, הקדוש ברוך הוא מוכל לו על האבונות. לא רק על האבונות, גם על הפשעים. מה זה פשעים? אומרת הגמרא, פשעים זה אני עושה דווקא עכשיו. אני יודע שאסור לנסוע על הים ואני נוסע. זה פשע. אומר השם יתברך, אני מוכל לך גם על זה. שכל המעביר על מידותיו, מעבירים לו אפילו מה? כל פשעיו. שנאמר נושא עוון, ועובר על פשע. למי הקדוש ברוך הוא עובר על פשע? למי שנושא עוון. אומר השם יתברך, תהיה מן הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ולא משיבים. אך, שם יתברך, איך הוא משתבח באישה שלא עוצרת. אומרת,
ראיתי בשם אחד האדמו"רים, שמי שעוצר, עוצר את עצמו בשעת מריבה, אומרת הגמרא, תולה הארץ על בלימה. עכשיו העולם מתקיים בזכותו. עכשיו העולם מתקיים בזכותה. שהיא לא דיברה. שהיא לא... בא להתפוצץ, בא להתפוצץ על בעלה. עצרה? אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תבקשי מה שאת רוצה. עכשיו! להרבות אחווה. להרבות שלום, רעות. בן אדם חושב שאם הוא מדבר איזה לשון הרע או רכילות על מישהו, זה כלום. זה לא כלום! אתה חושב שאתה לא עושה כלום! למה? אתה לא רואה משהו, אתה לא רואה איזה מעשה. אתה רק לא יודע איזה מעשה עשית. אתה רק לא יודע איזה רע דיברת. תמחול. תעביר. תתכופף. אומרת התורה, ככה היא דרכם של בעלי תשובה, להיות שפלים וענוותנים. ומי פה לא בעל תשובה? פגעו בי? יא, איזה מישהו לא מזמן סיפר לי שמישהו השפיל אותו בבית כנסת. מה זה השפלה? חוץ מלדרוך עליו, עשה עליו הכל. אמרתי לו, ורצת לפרוכת? אומר לי, מה? אמרתי לו, ורצת לפרוכת? אומר לי, אתה יודע איך בכיתי רבנו שהוא העליב אותי? אמרתי לו, ורצת לפרוכת? אומר לי, למה לרוץ לפרוכת? אמרתי לו, להתפלל השם! שהעליבו אותך, עכשיו תבקש מה שאתה רוצה! זה עת רצון גדולה! לך תבכה. לך, רוץ, רוץ! מישהו פגע בך? עצור. עכשיו יש לי עת רצון, הרווחתי את זה. לך תתפלל. יש ספר שנקרא שבט מוסר. בפרק 19, זה פרק י"ט, הוא כותב שמה ככה. ואיך דוד המלך נהיה רגל רביעי במרכבה? מה הוא זכה? כתב את ספר תהילים? לא, לא, לא בגלל זה הוא זכה. היה מלך בישראל? לא, לא, זה לא בגלל זה הוא זכה. הביא את שלמה המלך לעולם? לא, לא, זה לא בגלל זה הוא זכה, לא, לא. שיום אחד הבן שלו רודף אחריו והוא יוצא מהארמון בירושלים, לוקח על עצמו שק וביחד עם השר מלחמה שלו הולך. ומי בא אליו? ראש הסנהדרין! שימי בן גרה, ויואב בן צוריה עומד לידו. איזה קללות הוא קילל את דוד המלך. איזה קללות! יא נואף, יא רוצח, יא תועבה. אתה מואבי, אומר לו. דוד המלך מתחיל לבכות. אומר לו יואב בן צוריה, המלך, תן לי הוראה, תראה איך הראש שלו נעלם. אתה אפילו לא תגיד ג'ק ויהיה שק, שלק, אין כלום. אמר לו, מי אמר לו כלל? אמר לו, מה? מי אמר לו כלל אותי? אמר לו, השם? השם, בטח. מי יגיד לו ברך? אומר השבט מוסר, באותו רגע דוד המלך הפך להיות רגל רביעי במרכבה. הוא לא ענה לו. לא בגלל מה שהוא עשה דוד המלך, שהוא היה גדול הענקים. לא היה ירשן, היה לומד תורה כל הזמן. אומר, זה לא בגלל זה הוא הפך להיות רגל רביעי. הוא הפך להיות בגלל שהוא לא ענה. בגלל שהוא לא דיבר. בגלל שהוא, זה השם עושה לי את זה. איזה אמונה הייתה לו. לכולנו פה יש אמונה. אבל לא בטוח שלכולנו יש פה הרבה ביטחון בהשם, כי צריך הרבה ביטחון בהשם. בגלל זה, רבנו בחיי כתב את שער הביטחון, ולא את שער האמונה. כי הרבה אנשים יש להם אמונה. אפילו למוחמד יש אמונה. נגיד לך, אללה, אללה. נכון? יש לו אמונה בשם. יש הרבה יהודים יש להם אמונה בשם. רבנו, אני מאמין. אבל יש לך ביטחון בשם?
ימים האלה, רבותיי, זה ימים שאפשר להתקדש בהם ביותר. ואם יש לך, חס ושלום, מישהו שאתה לא מדבר איתו, שאתה במחלוקת איתו, אין נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא, שתעשה איתו שלום. כי הקדוש ברוך הוא שמו שלום. מסתיימת התורה שלנו, המשניות מסתיימות. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. באים בסוף השיעורים לפעמים. לא שאני ראוי, כן? רבינו, אפשר ברכה, אפשר ברכה. אין ברכה בעולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אין ברכה. אלא מה? השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. סגור לך, פתוח לך, אתה לא מצליח, אתה לא זה. מקפיד עליך מישהו אולי? אולי ישבת רעה תחת טובה למישהו? אולי פגעת באיזה מישהו שעשה לך טוב? אל תחזיר לו טוב! אבל אולי החזרת לו רע וקשה לך, אתה רואה שסגור לך? אומר המערכו, ודעו לכם, שיום אחד הלכנו להתפלל אצל שמעיה ואבטליון, זה היה בגוש חלב, ככה זה נקרא המקום. ואמר לנו מורי, תתפללו על משיח בן יוסף, שלא ימות. ולא ידענו שהוא בעצמו היה משיח בן יוסף, האריה הקדוש. שלמה הוא מת? סליחה, למה הוא נפטר? בגלל המחלוקת. תרבו אהבה רבותיי, תרבו שלום, שיהיה רעות, שיהיה אחווה ביניכם, בין בעבודה, בין בבית, והכי חשוב במשפחה. אין צער להורים יותר מזה שהאחים לא מדברים ביניהם. אין צער כזה. אי אפשר להכיל צער כזה שהבאת הילדים לעולם והם רבים. והם מתווכחים, והם לא מדברים, והם לא יושבים סביבנו, סביב השולחן ביום שישי. אין צער כזה להורים. יותר מזה, אין. אל תמכרו אף אחד, רבותיי. תשעת הימים האלה, זה כמו עשרת ימי תשובה. בין מה? בין ראש השנה ליום כיפור, שבן אדם יעשה תשובה. שבן אדם, אם יש חס ושלום מישהו שלא מדבר איתו, תוריד מעצמך! תלך תבקש ממנו מחילה. לא עשית כלום, תבקש ממנו מחילה. תרבה אהבה, שלום. תרבו בזה, רבותיי, תרבו בזה. אין נחת רוח יותר גדולה לשם מזה, מכל מצווה שיש. שלום, זה השם של השם. במיוחד בימים האלה.